אחיי ורעיי, שבת שלום. פרשת השבוע מלמדת אותנו איך להתייחס לעובדה שעם ישראל כל כך מבודד. כאשר הוא מצליח, הוא מרגיש מבודד, כל העמים מתנגדים לו. כאשר הוא לא מצליח, כאשר הוא נמצא בצרות, כל העולם שוכח אותו ולא מתייחס אליו. אנחנו מרגישים מבודדים. הפרשה שלנו מלמדת אותנו שזו הברכה שלנו. הן עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב, מופיע בפרשה כברכה שבעל כורחו בלעם בירך את עם ישראל. תחושת הבדידות הזאת היא זו שמחזיקה אותנו שלא נתבולל בין העמים האחרים. לאט לאט נלמד לשמור על המיוחדות שלנו, על התרבות שלנו, על האמונה שלנו, ולא נעלם מהמפה של המין האנושי, אלא נמשיך לצעוד לקראת עם סגולה, ממלכת כהנים וגוי קדוש. לאחר ניצחון על אויבינו, נזכה במהרה בימינו לכך. שבת שלום לכל עם ישראל.